על השירותים. טוב. רבותיי היקרים, תקשיבו טוב, תקשיבו טוב. קשה, הרב ישעיהו, סובלים, בחורים. וזה לא רק בחור, זה גם אברך. רב שמעון, מה נשמע? איך הולך? היה פה שמעון מקודם, עוד שמעון אחד, אתה יודע. אתה חבל על עצמך. אני כבר שואל, כן, סתם ככה, אני כבר שעה וחצי מספר, כן, דרך אגב, כן. איך אתה נשמע טובה, אתה גם נגן, שמעון? אתה מנגן? זה לא נגן אמיתי, זה צדיק, אתה שם לשמוע אותך, שמע. אוהבים אותך, שיהיה כל הישועות בדרשו איתך, כל הישועות רבשים, לא אוהבים לבנו. הלאה. רבו יצא בקיצור, אלא בנו מקים קיים לראות, זה יפה מאוד, יפה מאוד. מה נשמע רבנו? אני חייב לחוצר את היד, אתה תודה. היום. אנחנו כבר פרק ג' עכשיו, כן? חבל על הזמן. כן. כל טוב רב שמעון היקר, השם ישמרך ויחייך. שא ברכה והצלחה. אתם יודעים שההרצאה של הרב זעיד בארץ, זה כמו הכותרת של ההרצאה, למה זה קורה רק לי? אני חושב שאני מנסה לעזור לו קצת בקטע הזה. רב זעיד אמר, תגידו לרב גלזר שאני אחזיר לו. תהיה ישועות. ידיד נפשנו ואומרנו, אח, זורם כמו שצריך. טוב, רבו יצא, שימו לב טוב. ילדים באים להורים, קשה לי, למה, קשה לי, למה, למה, חביבי, אתה צודק יפה מאוד. אבל מה יצא לכם מזה? כשתגיע לגיל 30, תבכה על הימים שלא למדת. על הזמן ששרפת, ימי שישי במיטה, לא קם, מוצא שבת, אני גמור מעייפות. ממה היה עייף, ישנתי כל היום, אני גמור מהשינה. מוצא שבת, הוא עייף מהשינה. מביא לך פיוק, אחי? מה קרה? יש לה... עייף. וגם שאברך מתרדל, חמותי פגע בי. היא אמרה שהם נפלו בפח. חבר'ה, אני מכין אתכם, חבר'ה. אדם שרוצה להצליח בחיים, אתם מכירים את איש הפח? אחד מגדולי ישראל? לא משנה. ועל עצמם. החברותה של הכוסי מרצות, זה היה משהו מיוחד. בקיצור, זה חוברת של ילדים שהייתי קטן בוויז'ניץ. רבותיי, כל בחור שרוצה להצליח וכל אברך צריך לשים חומות מגדלים, חדרי חדרים, מסביבך, לא מתייחס לכלום. חמותי אמרה שהיא נפלה בפח, שאני בחור מושחת. אני מושחת? אני לא מושחת. למה ככה אומרת עליי? מה זה? ואז אוטומטית נהיה בלגן, ואז הוא רואה את הבת שלו, אמא שלך ככה אומרת עלייך, ואז אשתו צועקת בבית, אומרים שאני מושחת. כן. אמרה, היא בת 60. היא בת 60. אתה בן 20, יא חונדון. היא בת 60, 40 שנה. מה אתה מתייחס? לא, היא פגעה בי. היא אמרה את זה ליד אשתי. מה, אשתך לא יודעת שאתה מטומטם? מה, עשרים חדש? מה, אשתך יודעת בכלי ראשון, חמותך כלי שני, את זולדת, אבל היא כלי שני. אשתך יודעת, רואה, שאתה מפגר. מה? אין חדש תחת השמש. רבותיי, אני לא צוחק, אני צוחק ולא צוחק, כן, אני, המסר צריך לעבור פה. שים סביבך חומה שיגידו. איך אמר לי פעם מישהו, אם אשתך התחתנת, זהו, השאר, קפץ. הופ! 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 רק המנגינה. רבו ישי, הבנו. שתדבר, לא חמי אמר שגיסי יותר בן תורה ממני כי הוא גם זורק את הפח עם מקבט. הוא אומר, אני זורק את הפח שבשטחי, הוא זורק באי, הוא נכנס בפנים.
תגיד לי, מה אכפת לך מה הוא אמר? תגיד לי, מה זה הפריע לך מה שהוא אמר? מה זה הפריע לך? אנשים מדברים, דרך אגב, ובפרט נשים מדברות, אישה מדברת מה שחושבת באותו רגע, זה מחשבות באות, מחשבות באות, שניות! מה, אמא שלך לא אומרת לך בליל שבת, איזה ילד, זכיתי. זה בבא סאלי בירך אותי. כי סיטואציה של החיים. זה בבא סאלי בירך אותי. סוויה קווים הגעים, סוויה קטן. היא הסוויה קטן. לקחתי אותו. לא אותו, אותו. לקחתי אותו. בבא שלי. לא, סלי, שלי. יש. שינה, סבא. בבא שלי. היא בלך אותו עמל. זה נשמה גבוהה. כל המרוקאים מספרים שהם אצל בבא סאלי ושם כאילו כולם חלמו אותו תוכלו בקיצור יפה צוחק זיני שמה גבוהה זיני שמה גבוהה זה צדק הילד הזה צדק לא סתם אומר ככה דברי תורה זה בליל שבת בשבת בבוקר הוא קם בעשר זבל של ילד זה זבל של ילד זה ילד זה? זה לא ילד זה לא ילד זה לא ילד בכלל, לא מכירה בו בכלל, זה עמלק, זה עמלק, כול התורה שלו לא סבא. אתמול היה נשמה גבוהה. אתמול הכל היה. אינבוזן פרח סביבי. איך זה, אתה לא חושב שישמש את הילד פעם אחת הוא רשם ברוך צדיק. אז מה אתה מתייחס אליה? אתה רואה שאמא שלך לא מקוונת. מה אתה מתייחס לאבא שלך? אבא שלך, תלמד, תלמד, מתי הוא פעם אחרונה למד אבא שלך? עם הבדיחה, כן, האדמו"ר, מה יש לך אתה? חודשיים כבר לא למד, אני זוכר ששמה שלך, אחת החזקות, כן? זה תשע. לא, לא, סיפרנו, לא, לא, סיפרנו.